ספר חדש בהוצאת רסלינג, פוקו הישראלי, גלגולו של דימוי, ומי שכתב אותו זה אתה, נוי נחום, אתה דוקטורנט באוניברסיטה העברית. נכון. אז איך מתחבר לך פוקו ופוקו הישראלי, כשאתה בעצם רוצה לדבר על השיח השמרני? אז אני אומר, התעניינתי בשיח של השמרנות הישראלית. הייתה להם ביקורת מאוד חריפה על האליטות, על ההגמוניה, כל השיח שאנחנו היום הרבה יותר מכירים. ושמתי לב שהם מדברים המון על פוקו. ובהתחלה לא בדיוק הבנתי מה התפקיד שהם נותנים לו. וככל שהתחלתי לחקור בעבודה על התזה, הבנתי התפקיד של פוקו הוא לא פחות ממרכזי בשיח שלהם. ואם אני באמת רוצה להבין אותם, אני צריך להבין מה הם אומרים על פוקו, ויותר חשוב, מה הם עושים עם פוקו. ממש עושים כאקט פוליטי. ואחת המסקנות המרכזיות של הספר זה שהם מלבישים את פוקו על ההגמוניה הישראלית, על האליטות, או במושגים של גדי טאו בספר שלו, ניידים ונייחים, על הניידים. בתוך הספר שלו הוא קורא לזה העורף הפילוסופי של הניידים, והוא מדבר על פוסט-מודרניזם. שמישל בעצם פוקו. כשאתה אומר הם מדברים זה רק גדי טאוב, אני לא מכיר עוד אנשים שמכירים את פוקו. לא, בספר אני מרחיב גם על הרב חיים נבון שמדבר על פוקו, על הרב יגאל לוינשטיין, על גלי בת חורין, עוד הראל סגל בערוץ 14 יש לו את הפינה הזאת שלו שנקראת הדוח של הראל סגל, ושם הוא ממש מקדיש פינה שלמה, הוא פותח עם מישל פוקו, הוא מספר לצופים של ערוץ 14 ממש על מישל פוקו, ובעוד הרבה הזדמנויות בפודקאסטים שלהם, ממש צללתי לשיח שלהם. ובאמת הם מדברים, אני לא רק שהם לא רק שגדי טאוב מדבר על פוקו, השיח השמרני יש לו ממש אובססיה עם פוקו. היה לי ממש חשוב להראות את זה בספר, שהם מדברים עליו הרבה ושהם משתמשים בו כדי לקדם את האידיאולוגיה שלהם השמרנית, אחת המטרות המרכזיות שלה זה לתקוף את האליטות ובראשן בג"ץ, האקדמיה, התקשורת וכולי. זאת אומרת, הם בחרו את פוקו כדי להגיד אנחנו לא שם? הם בחרו את פוקו כדי להסביר את המקור האנטי-ציוני והאנטי-דמוקרטי. הרי תת הכותרת של הספר של גדי טאוב, ניידים ונייחים, היא מלחמתה של האליטות בדמוקרטיה הישראלית, משהו כזה. וכדי להסביר לקוראים שלו, גדי טאוב אומר, שהאליטה, בג"ץ והתקשורת והאקדמיה התאהבו במישל פוקו. כי מה בעצם גדי טאוב אומר על מישל פוקו, ולא רק גדי טאוב כמובן. צריך להבין מה הוא אומר על מישל פוקו, איזה רעיונות הוא מייחס לו, איזה פרשנות, כן, איך הוא קורא את מישל פוקו. ולפי גדי טאוב וחיים נבון וכולי, ואנשים שהזכרתי עוד בספר בהרחבה, מישל פוקו הוא רלטיביסט, זאת אומרת, הוא אומר שאין דבר כזה מוסר, אין דבר כזה אמת, הכל יחסי. וגדי טאוב והשיח השמרני, אחד הדברים המרכזיים בשיח השמרני זה מושג הזהות והמסורת, כן? והחשיבות של המוסדות המסורתיים וכולי. וברגע שגדי טאוב אומר שהאליטה הפוסט-מודרנית אימצה את מישל פוקו, הוא אומר שהיא אימצה אג'נדה אנטי-לאומית, אנטי-יהודית, אנטי-ציונית, וככה הוא מסביר לקוראים שלו, לדוגמה, כן, אני שם מביא דוגמה בספר, את ההתנגדות, או יותר נכון, את הפסילה של בג"ץ, לדוגמה את חוק הפיקדון שהממשלה ניסתה להעביר, וכל מיני חוקים שניסו למנוע ממסתננים להישאר פה בארץ. וגדי טאוב אומר שהמקרה של המסתננים הוא ממש מקרה בוחן מייצג של ההתקפה של בג"ץ את הלאומיות, את הזהות היהודית של המדינה. כי בעצם מה הוא אומר? המסתננים הם, וזה מה שהוא אומר, זה מה שהוא אומר שבג"ץ רוצה, שיבואו לפה כמה שיותר מסתננים, זה לא חשוב, הרי מה זה יהודית, מה זה יהודי, מה זה לא יהודי, אנחנו מדינת כל אזרחיה. הוא ממש קורא לפרק הזה, זכויות אדם נגד זכויות האזרח. כן? ממש כאילו יש לבג"ץ אג'נדה לבטל את הזהות היהודית של המדינה, לבטל את הרוב היהודי במדינה. והוא אומר, את זה בג"ץ עושה בגלל אג'נדות פוסט-מודרניות שהם למדו במישרין או בעקיפין ממישל פוקו. אתה יודע, אתה מבין איך?
זה נראה לי, אני אפילו לא יודע אם להיות משועשע. מי מכיר את מישל פוקו חוץ ממי שלמד אותו ומכיר אותו? אתה, גדי טאוב כמובן, זה בשיח של הימין השמרני. נראה לי שפה לקחו ואמרו, כולם פוקו. הם לא יודעים מי זה. מי לא יודע, השמרנים או האליטה? בג"ץ. בוא נלך לכל הימין, נעשה סקר, תשאל אותם מי זה מישל פוקו. אולי, קודם כל, תלוי, לכן ה- אני הד- משועשע, זאת אומרת, הדוברים של זה השיח להתעלות על מכירים. אילנות גבוהים. מה? הדוברים של השיח מכירים. שמע, האם הם קראו את פוקו? יש לי ממש פרק בספר שאני חושב, חיים נבון הוא אחד הדוברים המרכזיים של השיח השמרני, והוא ממש כתב שלושת הספרים האחרונים שלו, אני מדבר בתקופה שהספר יצא, כן? מאז הוא הספיק לפרסם עוד שניים. אז שלושת הספרים האחרונים שלו עוסקים בביקורת על הפוסט-מודרניזם, וזה כמובן ספרים אקטואליים, כי כשהוא מדבר על פוסט-מודרניזם הוא מדבר גם על מישל פוקו, אבל גם האליטות הישראליות. וקודם כל חיים נבון הספרים שלו הם רבי מכר והוא רב מאוד מוכר והרבה אנשים קוראים אותו. זה דבר ראשון. ואם הוא עצמו קרא את מישל פוקו, אני מנסה להראות בספר שהוא לא. הוא לא. אבל זה נוח לתפוס אותו, כן? כי מישל פוקו זה שם שהוא מעורר ממש אמוציות פוליטיות. ממש, הוא ממש מעורר. כמובן, בחוגים מסוימים יותר, בחוגים מסוימים פחות. אבל אני יכול להגיד לך שלימדתי באוניברסיטה העברית שיעור על פוקו, והצעתי את הקריאה שלי לפוקו, ובאו אליי תלמידים צעירים יחסית, עם כיפה סרוגה, ואמרו לי, איך מה שאתה אומר מסתדר עם הפרשנות של חיים נבון? אתה מבין? אני לא אומר שאתה יודע, בסוף הם סטודנטים, ולא כל, אתה יודע, לא כל הצעירים שרואים את עצמם שמרנים, הולכים ולומדים מדעי הרוח ומדעי החברה, נכון, ובאמת פוגשים את פוקו, אבל אני חושב שהם לא סתם היו משתמשים בפוקו, גדי טאוב וחיים נבון וכולי, אם זה לא היה באמת מעורר אמוציות בקוראים שלהם, בקהל שלהם. טוב, זה מחדש לי. יפה שיש התעניינות בפילוסופיה, ומכניסים אותה לתוך השיח, עד כמה זה קשור או לא, אבל מה שמעניין זה הגדרת השמרנות על פי מה שלא. זאת אומרת, אני מגדיר את עצמי כשמרן, כי אני לא פוקו, אני לא פוסט-מודרניסט. לא שכולם יודעים מה זה פוסט-מודרניסט, אבל נכון, אני לא. נכון. נכון, זו טקטיקה מאוד יעילה. אם תחשוב על זה, אם אתה רוצה לקדם אידיאולוגיה, זו טקטיקה מאוד יעילה. אתה לא צריך להגיד הרבה מה אתה כן, העיקר שאתה צובע את האליטה באיזשהו צבע פוסט-מודרני, מאיים על היהדות, מאיים על הציונות, וזה באמת, זו אחת הביקורות שלי, שהשיח הזה, אה, אה, אתה ממש יכול לראות את זה, סתם דוגמא, אם תראה ערוץ 14, כן? 90% מהזמן, על מה הם מדברים? על השמאל. מה אתם חושבים? מה אתם מציעים? אתה מבין? אבל זה קל וזה מגייס, וזה פשוט מגייס. וככה צריך לראות את התפקיד של מישל פוקו בשיח של השמרנים. הוא פשוט מגייס. הוא מעורר הפחדה, הוא מעורר אמוציות פוליטיות שמניעות את הקהל שלהם לפעולה. תראה, אני בטוח שהספרים של גדי טאוב, הנאדים ונייחים, הספרים של חיים נבון, עוד כל מיני ספרים באותו ז'אנר הזה, כמו מדוע אתה מצביע ימין ומקבל שמאל, אחד הספרים המכוננים של הז'אנר הזה, כן? מ-2017 של ארז תדמור, שהוא גם צובע את האליטות הישראליות באיזשהו, כאילו עם איזשהו מחנה אחד מודע לעצמו, שקורא את פוקו בלילות כזה. בטוח שלספרים האלה יש תפקיד בתמיכה של הרבה מאוד אנשים במהפכה המשפטית. בטוח. כן, על זה אין ויכוח, אני פשוט, דרך אגב, בניידים ונייחים, גדי טאוב קורא לאהרון ברק ולבג"ץ פוסט-מודרניזם משפטי. כן, גדי טאוב אוהב את הניסוחים האלה, ככה הוא מגדיר את עצמו, וזה בסדר, הוא בא ממקום של ידע, אבל נותן את הפרשנות שלו,
אנחנו לא נתווכח עם זה, לא, לא זו המטרה של השיחה, רק באמת העניין הזה של לגייס את פוקו, אתה יודע, כשאמרתי, למה אתה מדבר על פוקו הישראלי? ועכשיו בעצם אנחנו מדברים שפוקו הישראלי זה מין דמות שאמורה לחזק את השמרנות. נכון, זה דימוי שהם בוראים, ממש יש מאין, כי לא התמקדתי בזה יותר מדי בספר שלי, אבל פשוט יש מאין, זה פשוט דימוי שאני מראה את ההיסטוריה שלו. תראה, אפשר בקצרה להגיד משהו כזה לגבי הספר, מה שאני מנסה להראות. הדימוי של פוקו בשיח הישראלי יש לו שלושה מאפיינים. קודם כל, אה, הוא דמות פוליטית. אם אתה עכשיו תנהל שיח פוליטי עם יריב מהמחנה השני, קשה לי להאמין שהפילוסוף עמנואל קאנט יעלה בשיחה, נכון? אפילו לא ניטשה, כן? שהוא יותר קרוב אלינו. אבל מישל פוקו, אני מאוד יכול להיות. או איזשהו ז'אק דרידה, או פילוסוף צרפתי פוסט מודרני אחר. כן? אני מודה שזה עוד לא קרה לי, אני מדבר הרבה עם אנשי ימין, פה בשוק מחנה יהודה ובהרבה דברים. לא שמעתי את השם פוקו. אני יכול להגיד אבל, לך כן. אבל אתה אומר שאם זה כתוב בספרים והסטודנטים הצעירים כן. באים, אז אולי זה תופס יותר באליטה של השמרנים. חד משמעית, חד משמעית. תראה, אני מאוד היה קל לי, כדי לבקר את ההגות השמרנית, ללכת לכל מיני איזה שהם עיתונאים שכתבו איזה מאמר פה, ציוץ שם, איזה פוסט ברמה אינטלקטואלית כזה או אחר. היה לי ממש חשוב ללכת לטופ של הטופ של הדוברים השמרנים, ולבקר לא רק את מה שהם אומרים באיזושהי כתבה בעיתון, אלא ממש את הספרים שלהם, כי לספר יש הרבה יותר איכות, כי המחבר יושב, משקיע מהזמן שלו, ממש בורר מילים, ו, וכדי להיות הגון, אז אני ביקרתי את הספרים. ושם ממש פוקו, כל מי שיקרא את הספר, ימצא שהוא ממש עולה כל הזמן. זאת אומרת, זה בעצם שיח אליטרי, זאת אומרת, האליטה השמרנית שמבקרת את האליטה החופשית, הפרוגרסיבית. אני לא יודע אם יש כזה דבר פה בארץ, פרוגרס, אבל נניח שיש. אז בעצם, אתה יודע, כשאני מסתכל בטוויטר, אה, אני מצפה שגדי פוקו יזכיר, אני לא ראיתי אף ציוץ שלו מדבר על פוקו, גם אף ציוץ של אראל סגל, אז יכול להיות שזה נשמר באיזה מקום אליטרי, זאת אומרת בספרים, אבל בשיח הרגיל כבר מדברים ישירות, תוקפים את מערכת המשפט, את התקשורת, את התאגיד, את הכל. כן, תראה, כשמדברים הגות, אז פוקו עולה. כשמדברים טקטיקה פוליטית, ואתה יודע, אה, פעולות מעשיות, אז באמת ההגות פחות משחקת תפקיד. אבל אני עושה היסטוריה של רעיונות, והיה לי חשוב לתקוף את הרעיונות. לא, לא, זה ברור, כן. זה א', אתה מחדש פה, וזה יפה מאוד. אני יכול להגיד לך אפילו יותר מזה. אחרי השביעי באוקטובר, הספר נכתב, סיימתי לכתוב אותו כמה חודשים לפני השביעי באוקטובר, הוא יצא רק אחרי, אבל אחרי השביעי באוקטובר, משהו כמו יותר מחצי שנה אחרי, יושב צבי סדן, חלק מאותם חבר'ה שמרנים, בריאיון בערוץ טוב, שזה ערוץ אה, ביוטיוב יותר, והוא מאשים, בכשל של צה"ל, הוא מאשים את ההשפעה של פוקו על הקצונה הבכירה של צה"ל. אתה מבין? לא אישולי, דרך אגב הוא דוקטור והוא כתב ספר מאוד מעניין על הציונות, על ישו בציונות, ולא, לא, לחלוטין לא בן אדם שולי. אם אתה תכתוב צבי סדן בגוגל, יעלו לך כל מיני כתבות, רעיונות וכולי. לחלוטין לא בן אדם שולי. והוא אומר, השביעי באוקטובר קרה כי מישל פוקו הנדס את התודעה לקצונה הבכירה בצה"ל. מישל פוקו שכבר מזמן לא איתנו, אבל קוראים אותו, נכון? אבל אבל הקצינים בצה"ל יושבים וקוראים אותו. כן, כל קציני צה"ל קוראים את פוקו, זה גם כן יכול להיות מעניין לעשות משאל כזה. אני באמת, אתה יודע, אתה מצפה לאיזה רצינות. האם אנחנו בטוחים שכל קציני צה"ל קראו את פוקו?
מה עוד שיש שם גם הרבה מהציונות הדתית היום בקצונה הבכירה. אז כן, מה, תראה, הוא לא צריך או, לטעון, הוא לא טוען שכל הקצינים הבכירים בצה"ל קראו את פוקו, אבל הוא אומר, יש כמה שהם הבכירים של הבכירים, אלו שאחראים על הערכים בצה"ל, כן? כל מיני מנסחי רוח צה"ל. והוא אומר, האנשים האלה מושפעים מפוקו." וכמובן, אחרי זה לאט לאט מחלחל, כמו שאמרת מקודם, לא כל השמרנים קראו את פוקו, ואפילו לא קראו את ניידים ונייחים, אבל הרעיונות מחלחלים. זה מסע מאוד מעניין, שזה בעצם סוג של הינדוס תודעה, בעצם מה שאתה אומר. אני מכניס לך בראש, אני שיימתי אותו ברגע שאני שמתי שם, זהו, פוקו. כן, אינדוס תודעה, אני לא מתחייב למושג הזה, אני גם לא כזה מבין אני מה, אסביר לך למה אני מתכוון. זאת אומרת, לקחת כן. איזה פרדיגמה ולהגיד, זה הסיפור. ו, ואנחנו יודעים שזה אה, ככה. נכון, ואת כל המציאות מכווצ'שים כדי שהיא תתאים לפרדיגמה הזאת של אליטה הפוסט-מודרנית פוקויאנית, אנטי ציונית ואנטי יהודית, והעם, הרוב הימני, כן, רוב העם הימני שהרצון הכללי שלו, אתה יודע, הפך לאיזשהו דבר כזה קדוש ומובן מאליו לכל השמרנים שהוא ימני. ברור שבתוך האליטות, כן, ברור שזה שטויות, כי בתוך האליטה עצמה יש המון סתירות, זה לא מחנה אחד, זה לא מועדון אחד, בתוך העם עצמו יש מחלוקות מפה ועד להודעה חדשה, ולכן הגל הזה של בחירות ששטף אותנו לפני הקמת הממשלה האחרונה. זאת אומרת, אני לא בטוח שליברמן הוא בצד של פוקו, או גדעון סער, או אפילו בנט, או ניקח עוד אנשים, אפילו לפיד. אני לא בטוח שהפוסט... ודאי שלא, ודאי שלא, ודאי שלא. ודאי שלא. אבל זה לא משנה. זה לא משנה וזה לא הפריע לגלי טאוב לפני הבחירות האחרונות לקרוא ליאיר לפיד פוליטיקאי פוסט-מודרני, הוא אמר את זה בערוץ היוטיוב שלו, ולקרוא לכחול לבן, שעוד הייתה איזשהו איום על נתניהו, על ממשלת נתניהו, מפלגה פוסט-מודרנית. בסדר, נו, מה אתה אז יכול לעשות? בוא ננסה באמת להבין, אה, בוא, בוא ניקח, זאת אומרת, גדי טאוב, מה הוא טוען שזאת השמרנות? מה כן הוא טוען שזאת שמרנות? טוב, אז תראה, יש לי הרבה ביקורת על איך שגלי טאוב מבין את מישל פוקו, וכמובן ואת האליטות, לא, לא, עזוב, איך אתה לא, מבין אני אומר, אותו? אני כן, שם את זה בצד. כן. בגלל זה אני מקדים, כי אני בא להגיד על מה יש לי ביקורת. על מהי הגות שמרנית, יש לי המון כבוד להגות שמרנית. אני פשוט לא חושב שגדי טאוב והחברים שלו שהם קוראים לעצמם שמרנים, אני לא חושב שהם שמרנים מה שנקרא קלאסיים. זאת אומרת, ברור, יש להם, הם לא צריכים את האישור שלי והם לא צריכים שאני אגיד, אבל אני אגיד את זה בכל זאת, ברור שיש להם זכות לתפוס איזשהו שטאנץ כזה או אחר של שמרנות. וזה מה שהם עושים, ואסף שגיב כתב על מאמר בכתב העת הזמן הזה, שהוא קורא להם השמרנות המוזרה, או המקרה המוזר של השמרנות הישראלית, משהו כזה. והוא מראה בעצם שהרוממות השמרנות בפיהם, אבל מה שהם עושים, לדוגמה המהפכה המשפטית, כן? זה ממש ההפך משמרנות. כן? אז השמרנות שלהם זה איזשהו משהו, אנחנו נחזיר את בג"ץ, כן? למה שהוא היה לפני המהפכה המשפטית, כן? אז אנחנו לא שמרנים, אנחנו ולא ריאקציונרים, אנחנו רק מחזירים מטרה ליושנה, שזה התירוץ של כל המהפכנים בהיסטוריה בערך. לא, אנחנו לא עושים מהפכה, אנחנו רק מחזירים את מה שהיה צריך להיות. בסדר, כן, חשוב לומר שאתה בא מהיסטוריה, אז אתה מכיר את זה. כן. אז זאת אומרת, השמרנות, אני שואל אותך, ואני שואל עוד הרבה אחרים, למה הכוונה? אני שואל הרבה אנשי ימין, הם אומרים לי, אני שמרן. אז תראה, אז היום שמרנות, אם אני אדבר, תראה, יש כל מיני סוגים של שמרנים, כן? בטח לפני השבעה באוקטובר, שהשיח הזה עוד היה, אה, אה, לפני שהשיח על העניינים הביטחוניים, כן?
ממש פשוט השתלט על כל השיח. בצדק כמובן, אבל לפני השבעה באוקטובר היו לך כל מיני סוגים של שמרנים. אבל אם נדבר על גדי טאוב וחיים נבון ופורום קפה שפירא וכולי, אז השמרנות היא חיזוק הצביון היהודי של המדינה, כן? שוב, להחזיר את הכוח לממשלה, כן? ולצמצם את הסמכות שבג"ץ לקח, או לדעתם לקח לו, שלא בצדק. אה, ו... וזה בעיניי העניין המרכזי, לבוא ולהגיד לך שיש להם איזשהו תוכן, מעבר לזה, זה כבר, הם מדברים בינם לבין עצמם על זה שהם עדיין לא יודעים בדיוק מה זה בעצם אומר. כי שזה מרתק. שזה שאלתי, מרתק וזה סופר לגיטימי. זאת אומרת, אם אתה תחשוב על זה, הם קבוצה בהתהוות, הם מאוד חדשים. זאת אומרת, זו תופעה מאוד חדשה, השמרנות הישראלית. כן, כן? אבל אני, אני רק אוסיף לזה עוד איזשהו מאפיין, למרות שאני לא רוצה לתקוע פה שום מסמר, אני רק אוסיף עוד מאפיין כי אין לי הגדרה מוחלטת למה הם השמרנים, אבל אני רק אנסה לתת פה כל מיני, לתת בהם סימנים. הם מאוד סוציולוגית, כן? גם אם גדי טאוב הוא לא חובש כיפה והוא לחלוטין חילוני מלידה, הקהל של השמרנים, של הדוברים השמרנים, זאת אומרת רוב הקבוצה הם, הם ציונים דתיים. זה פשוט, ובואו נוסיף זה עוד, לא רק פשוט, ציונים דתיים, אלא גם אורתודוקסים. כן, לחלוטין, ואני חושב שגם אסף שגיב כותב על זה וגם עוד כל מיני אנשים, שהשמרנות, האימוץ הזה של ההגות השמרנית האנגלוסקסית, לחזור לאדמונד ברק וכל מיני הוגים מהזרם הזה, זה פשוט לתת שם חדש לרעיונות או לאג'נדות פוליטיות, אוקיי? שאנחנו כבר מכירים מזמן, כן? ודיברת על זה, לחזק את היהדות של המדינה וכולי, עמדות מאוד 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 ברורות ומאוד ישנות של דת ומדינה. כן, שזה בעצם לא היה פה כל כך. זאת אומרת, הציונות הדתית הייתה אחרת. זה לא, הם לא קראו לעצמם שמרנים, ומשהו קרה בתהליך, ואני כן חושב שזה באמת בהשפעה יותר אמריקאית. לחלוטין. שמרנים אמריקאים, שגם שם אה, אני לא לגמרי מבין. תראה, ההשפעה של ההגות האמריקאית על השמרנים הישראלים היא מפורשת. זאת אומרת, ניקח לדוגמה את חיים נבון. הוא הושפע לחלוטין, והוא מדבר על זה, והוא אומר את זה בפירוש, גם בראיונות וגם בספרים שלו. הוא אומר, הוא מושפע, תראה, צריך להבין פה איזשהו משהו בציונות הדתית. אחרי הסכמי אוסלו וביתר שאת אחרי ההתנתקות, היה להם, אני אגיד את זה בקיצור, כן, ברור, בהכללה גסה וכולי, אבל אם נדבר בהכללות רגע, היה להם איזשהו ייאוש מאוד עמוק מהמדינה. הציונות הדתית הייתה בטוחה שהיא והציונים החילוניים שואפים לפחות או יותר אותה מדינה, בסדר? לאותה תרבות, לאותה פוליטיקה. אבל התברר להם שלא, בהתנתקות, וגם לפני זה בהסכמי אוסלו. ובדיוק אחרי הסכמי אוסלו הגיע לישראל אינטלקטואל בשם יורם חזוני. הוא אף פעם לא השתקע פה 100%, אני חושב שהוא גר בעלי, אבל הוא מאוד נייד אתה מדבר על בתרבות. מרכז שלם, על מרכז שלם לחלוטין, ויותר, גם מרכז שלם חשוב, אבל כתב העת שהם מוציאים ב-96, שנקרא חלק. תכלת, ומאז נסגר, ואחרי זה עכשיו יש את השילוח, שהוא ממלא פחות או יותר את אותו התפקיד. אמ, קודם כל, אחלה כתב עת, ממש, ברמה הכי גבוהה שהיה לנו פה. אבל בגיליון הראשון של כתב העת הזה של תכלת, יורם חזוני כותב, ממש מבקר את זה שהאליטה הישראלית פתאום הפכה לפוסט ציונית ופוסט מודרנית. ואנחנו צריכים, כן, לדבר אל הישראלים בשפה השמרנית,
ולהביא לפה את ההגות השמרנית, ותראה, ומה הם עושים בהוצאה לאור שלהם, של מרכז שלם, מתרגמים הגות שמרנית. אז הם הראשונים שתרגמו את אדמונד ברק על המחשבות על המהפכה הצרפתית, ועוד המון טקסטים דומים, וגם מאמרים, כן, כן, אבל הם ההוצאה גם, לאור תרגמה ספרים, ותכלת תרגמה מאמרים, אם אתה יכול להסתכל, כאן מאחורה יש לי את ונכון, הספרים של מעולים. כת שלם, הם מעולים, אבל יש שם גם את הופס ודה טוקוויל ועוד הרבה דברים שאתה יודע, בסדרת לוויתן למחשבה מדינית, נכון? כן, שזה לא בדיוק שמרנות ופופר וכן הלאה, שזה אה, זה תפיסות הגותיות, ונדמה לי שיש איזה בלבול פה בדברים, כי אני מסתכל מה קורה אצל שמרנים, נניח אמריקאים, הבון טון זה למשל להגיד משבר האקלים זה אג'נדה של אקולוג'יסטים, זה של פרוגרסיבים, זה לא על סמך מה, למה, ואחר כך בקורונה הם עושים דברים אחרים. זאת אומרת, יש פה איזה משהו שהוא אה, יותר בשיח של אני לא זה. זאת אומרת, לא כל כן, כך הגדרה נכון, של מה אני, כמו אני לא. לחלוטין. תראה, שוב, זה חוזר לעניין של תלוי של באיזה רמות של שיח אתה מסתכל. על איזה, אם אתה מדבר על ההוגים הרציניים, אז אתה לא תשמע דברים כאלה, כן? או לפחות אתה תשמע את זה ממש לעיתים מאוד נדירות, כן? אבל ברור שברשתות או בכל מיני, אני לא ברשתות, אז אני לא באמת יודע מה הולך שם, אבל אני מניח, אני שומע אנשים שאומרים שהטיעונים המרכזיים של האינטלקטואלים הרציניים עוברים איזשהו רידוד, כן? מקצרים להם את הגוף, דוחפים אותם לאיזשהו ציוץ של איזה 90 תווים, וזה מה שאנחנו מקבלים, ולצערי זה גם הרוב, כן? אבל זה נובע מהאינטלקטואלים הרציניים. אז בואו עכשיו נדבר על פוקו. נכיר. יאללה. מה הוא? וואו. טוב, אז מישל פוקו הוא... הרבה חושבים שהוא פילוסוף, אני לא חושב שהוא פילוסוף, אני חושב שהוא היסטוריון. אבל בכל מקרה הוא נולד בצרפת ב-1926, הוא נפטר, הוא ממש בן זמננו, הוא נפטר ב-84, צעיר, מאיידס, אפשר להגיד עליו הרבה דברים, אני ממש לא יודע, ממש בא לי להגיד שגם בשיח השמרני זה איפשהו מתפספס, כן? אבל ממש בא לי להגיד לי זה חשוב ואותי זה מעניין, שהוא ממש היה בעדנו, מה שנקרא, הוא ממש היה ציוני. אפילו אחרי מלחמת ששת הימים, כן? ב-1975 האו"ם מפרסם ממש, ממש סיפור מוכר. האו"ם מפרסם איזושהי הצהרה שלפיה הוא מזהה את הציונות עם גזענות, בגלל כל מיני תהליכים שעברו על החברה הישראלית מאז מלחמת ששת הימים. ומישל פוקו ממש מפרסם, הוא מתייחס לזה באחד מהמאמרים שלו בעיתונות הצרפתית, והוא אומר, זה ממש, הוא קורא לזה החלטה שערורייתית או זוועתית, משהו כזה. וגם נראה לי ב-1980 או 79, הוא קורא היה פה איזשהו, אני לא זוכר איזשהו מבצע היה בלבנון, אבל זה הגיע אליו, כי הוא ממש עקב אחרי העיתונות בנושאים האלה, והוא היה בדיוק באמריקה, בקליפורניה, הוא אמר לחברים שלו, שהוא עוקב ממש בעניין רב אחרי מה שקורה בישראל, ואחרי הסכסוך הישראלי-פלסטיני, והוא ממש בעד היהודים. הוא אומר היהודים צריכים לעשות מה שהם צריכים לעשות כדי לשרוד. וזה קשור לתפיסה ההיסטורית שלו. תראו, הוא היה ילד בתקופת הכיבוש הנאצי את צרפת, משטר וישי. והוא יום אחד חזר מבית הספר כדי לעזור להורים שלו, כי הבית שלהם פשוט הופצץ בהפצצה גרמנית. והוא חוזר על זה כמה פעמים בכל מיני ראיונות שמלחמת העולם השנייה והשואה ממש השפיעו על האישיות שלו.
והוא מדבר על זה שהוא ממש, תראה, בתיכון שלו, הוא היה תלמיד מאוד, מאוד שובב, אבל מצטיין לימודית. ויום אחד באו כל מיני יהודים לבית הספר שלו ומילאו את הכיתה, וכנראה יהודים מאוד מוכשרים, והם הדיחו אותו לאיזה מקום שלישי רביעי כזה מבחינה לימודית בכיתה. הוא כעס עליהם וכולי, ויום אחד פשוט לקחו אותם, את היהודים האלה, במסגרת והם לא חזרו, ואז ממש זה כאב לו, אבל הוא ממש, תלמידים שלו ישבו איתו בכיתה, פשוט נספו בשואה, אין איך להגיד את זה, פשוט נספו בשואה. והוא אומר, מלחמת העולם השנייה והשואה ממש השפיעו עליי. וזה כמעט ציטוט שלו, אני לא רואה איך אחרי השואה, והוא אומר את זה אחרי 67, אחרי הכיבוש, כן, הכל טוב ויפה, כן, הוא התנגד לכיבוש, לחלוטין. הוא דיבר על זה אפילו פעם אחת בקולג' דה פרנס, הוא ביקר את בגין ואת יאסר ערפאת שהם לא, הוא ממש כעס על זה שהם לא הגיעו לאיזושהי הסכמה, שהם לא התפשרו. אבל, אבל הוא ביקר את הכיבוש, הכל נכון. אבל הוא אומר, אני לא רואה, וגם זה כמעט ציטוט, אני לא מבין איך אנשים יכולים להגיד אחרי השואה שליהודים לא מגיעה מדינה יהודית. סתם זה היה אתה לי... יודע שאני פשוט המום. תראה, ולכן גם אני מדבר על ההינדוס, אתה לוקח בן אדם אחד, נכון, הוא דיבר על פוסט מודרניות וזה ידוע, אבל לקחת אותו ולהגיד שאתם ברחתם מהיהדות ולהזכיר את פוקו באותה נשימה, כן, תראה, בגלל זה גלגול של דימוי. זה דימויים על דימויים על דימויים על דימויים, שמה בריחה המקור, אף מהמקורות, אחד כבר לא זוכר. בריחה מהעובדות אפילו. נכון, נכון, נכון. ואני חושב שאתה יודע, יותר מזה, אני כאילו ממש בא לי להגיד להם שאתם מתנגדים לפוקו ולפוסט מודרניזם 100%. אם אתם רוצים שהביקורת שלכם תהיה יותר רצינית ויותר משמעותית, תקראו את פוקו. פשוט, פשוט בגלל שאם אנחנו קוראים את האנשים שאנחנו לא אוהבים לשמוע, אם אנחנו מעמיקים בטיעונים שלהם, כן, ומתייחסים אליהם ברצינות, אז יש, אולי, נכון, אולי נמצא מקומות שנסכים איתם, עליהם, אבל אנחנו גם נתחדד. בביקורת שלנו תתחדד, אנחנו נדע יותר על מה אנחנו מדברים. וזה ממש מצער, שאני ממש מראה את זה בספר, לפי דעתי, חיים נבון, שהוא כותב המון על פוקו. הוא פשוט אומר, זה ההוגה הכי משמעותי בתקופה הזאת שלנו, הפוסט-מודרנית, שאנחנו נמצאים בה, בתקופה הזאת שלנו במלחמת תרבויות, בין אליטה פוסט-מודרנית לבין עם מסורתי שרוצה לשמור על הזהות הדתית, הלאומית שלו, והוא אומר את זה, שפשוט מישל פוקו הוא ההוגה הכי משמעותי בתקופה שלנו, ואת ההוגה הזה הוא פשוט לא קורא. אז איך אתה יכול לבוא ולהגיד שהוא הפילוסוף הכי מסוכן, הכי משמעותי, שהכי השפיע על האליטות שלנו, ומצד שני לא לקרוא אותו? זה, זה ממש מוזר. ממש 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 מוזר, וכן, זה כאילו תבוא עכשיו, אין לי, נעשה אין, אין דיון, לי, אין לי איך לעזור פה. לא, נעשה דיון רבני בלי שנקרא את הטקסטים, ואנחנו נגיד, זה לא יודע על מה הוא מדבר, ההוא לא מבין כלום. למה? למה? תראה, זה פשוט חוזר לזה שזה שיח שהוא פוליטי. אתה מבין? השימוש שלהם בפוקו, אני לא רוצה להגיד שהוא ציני, אבל הוא 100% פוליטי. הם מנסים להשיג מטרות פוליטיות, כן? זה לא ויכוח אינטלקטואלי עם פוקו, כן? הוויכוח הוא פה, הוא לא פילוסופי. הוא פשוט תראה, לא פילוסופי. זה כמו הסיפור עם אדם סמית, שמדברים על היד הנעלמה, כן. ומזכירים שאדם סמית דיבר על זה בספר עושר העמים. כמה פעמים היד הנעלמה מופיעה בספר, אתה יודע? כמה פעמים? נראה לי שפעם אחת. פעם אחת, זה הכל. וגם כן. אתה צריך לחפש את זה באמצע הספר פעם אחת. וזה הפך, פשוט הוציאו את זה והפכו את זה, תנו ליד על הנמל לעשות הכל. פשוט מטילים עליה את כל העבודה, נכון? ובונים על זה ארמונות ועוד ארמונות. נכון. אני לא יודע מה, אם הוא חשב על זה, כתב את זה בתור איזה משהו שעזר לו באיזה טיעון בתוך הספר, והייתי בהלם.
שזה, מזה בונים, והנה, זה גם דבר, תראה, כתוב. אנחנו לחלוטין, אנחנו קודם כל, אנחנו נמצאים פה בתקופה שהיא פוסט-מודרנית. לא כי פוקו אמר, לא כי אני אוהב את פוקו, אנחנו פשוט, דרך אגב, הספר שלי הוא ביקורת על השיח השמרני הימני, אבל יש לי גם הרבה ביקורת על השיח של היום, השמאלני, כן? שני המחנות, בעיניי, רובם, זאת אומרת, חלקים גדולים משניהם, פשוט לא מדברים אחד עם השני, הם פשוט ממציאים איזשהו איש קש ותוקפים אותו. למה? כי זה קל. אם תחשוב על זה, זה ממש קשה לרדת, כן, לרדת לסוף דעתו של היריב הפוליטי שלך, היריב האידיאולוגי שלך, ורק אז למתוח עליו ביקורת. זה קשה, וזה גם לוקח הרבה זמן, כן? אם אתה רוצה לעמוד בקצב של הצמאון של העוקבים שלך ברשתות, אתה צריך כל יום לפרסם איזשהו משהו, כן? אבל אתה מבין, אבל זה פשוט, זה יש לי פשוט שאלה רציני. אפילו הרבה יותר מזה. האם יש בכלל אידיאולוגיה פה? נראה לי שזה פשוט נשען על מנהיג מאוד כריזמטי, שאם אתה לא איתו, אז אתה שם, ואם אתה איתו, אז אתה כאן. ואני בכוונה לא מזכיר כי זה לא רלוונטי. כן. על זה אתה בונה טילים של דברים? כן, תראה, אני חושב שלגדי טאוב ולחיים נבון ולעוד כל מיני אנשים, אולי לא כולם, שהזכרתי בספר, אני כן חושב שיש להם אידיאולוגיה. אני כן חושב שיש להם אידיאולוגיה, אני כן שומע אותם גם מבקרים, גם מימין, אבל לא רק, גם משמאל, כן? את העומד בראש ממשלתנו הנוכחית. אני שומע אותם מבקרים. אבל זה בשוליים של השוליים, וזה אף פעם לא בסוגיות המרכזיות. זה, זה תמיד שולי, זה טיפה אבק שנמצא על הרצפה, אף פעם לא ממש. המהות. אבל אני כן חושב שיש להם אידיאולוגיה, ויותר מזה, אני אגיד לך אני משהו פשוט יותר, מנסה להבין מהי, זאת אומרת, לחלוטין, לחלוטין, אבל אני אגיד לך, ברגע שאנחנו חושבים שאין להם אידיאולוגיה, זה נהיה מסוכן, כי אנחנו לא קוראים אותם, ולא מתאמצים למצוא את הטיעונים הכי רציניים שלהם, ומה שאני ניסיתי לעשות בספר, זה למצוא את הטיעונים הכי רציניים של גדי טאוב. את הטיעונים הכי רציניים של חיים נבון וכולי, כן? את הטיעונים הכי רציניים של השיח השמרני. אני חושב שזה חשוב, אני חושב שהשמאל היום לא עושה את זה מספיק. אני שומע כל מיני פודקאסטים, אני לא עוקב יותר מדי, אז אני לא יודע להגיד משהו מקיף יותר מדי, אבל אני שומע יותר מדי אנשים ששואלים אותם ממה נובע, כן, הימניות של הימנים או השמרנות של השמרנים, והמילה שתמיד נשלפת, תמיד בעיניי מוקדם מדי, זה משיחיות. משיחיות, משיחיות, משיחיות. הם רוצים להקים פה בית מקדש שלישי, הם רוצים ליישב את כל הארץ ולהעיף מפה את כל הארץ, ואני באמת חושב, ובתור שמאלני אני אומר, אני לא יודע כמה משיחיות משחקת תפקיד מרכזי במדיניות של הממשלה הנוכחית. אני לא מסכים עם 99% ממה שהיא אני עושה, אגיד לך אבל איפה זה להגיד שזה מונע משחק. ממשיחיות, שהם יושבים לישיבה, כן, של הממשלה, ולפני ואחרי הם פשוט קוראים מהתנ"ך, הם לא צריכים לקרוא, הם חיים בתוך זה, ומה שהם, כן, כולם, הם חיים וככה לא, לא, המדיניות אני של הממשלה. מדבר על קבוצה מאוד קטנה, אני מדבר על נכון, אוקיי, סמוטריץ', נכון, נכון. קר ובן גביר גם, אבל הסמכות שלהם זה אלוהים, וזה מה שמוביל אותם, והמשיחיות, הכוונה, הם רוצים להקים את בית המקדש, יש אפילו כאלה שמכינים את הפרה האדומה, לחלוטין, זאת אומרת, לחלוטין, אבל יש פה התכוננות אמיתית לאיזה משהו, זאת אומרת, וכשהם אומרים על האחרים, אתם פוסט ציונים, אז אני תמיד שואל אותם, אוקיי, אז אני פוסט ציוני. אתם רוצים מדינה אחת מהים עד הירדן. מה זה יהיה בדיוק? זאת תהיה מדינה יהודית? ואני לא ברור שאין מקבל להם תשובות תשובה. על זה. נכון, נכון. אין תשובות. ואז המושג שזה עידוד הגירה מרצון. אם זה עידוד הגירה מרצון, אז למה צריך לעודד אותה? ואם, אתה מבין? זה נכון, פשוט אפרטהייד, גם אם לא תקרא לזה, לשם מתכוונים. אבל בואו כן. נלך, אם אתה יכול לשטוח כחוקר את האידיאולוגיה של גדי טאוב, או של חיים נבון, או של מישהו אחר, נשמח לשמוע.
תראה, זה תלוי באיזה נושא. אני יכול לספר על הספר שלו, ניידים ונייחים, ואתה יודע מה, זו באמת נקודה חשובה שאולי אני לא, בשיחה שלנו לא הזכרתי מספיק. העניין של גלי טאוב בניידים ונייחים זה לבוא ולהגיד משהו כזה, כן? שוב, זה לא המצאה זה כמובן לא המצאה שלו, אבל הוא גם לא הישראלי הראשון שכותב את זה, בסדר? אבל נדבר על ספר שלו עכשיו. כי אני באמת חושב שהוא מבין הנמכרים מהז'אנר הזה. לא, זה מתוך כבוד גם אליו, ואין לא, לי שום מאה בעיה. אחוז, מאה אני אחוז, מאה אחוז, האחרון שאומר למישהו, לך. מאה אחוז, מאה אני, אחוז. את התנועה הזאת אני פוסל. מאה אחוז. אז תראה, מה זה ניידים ונייחים, כן? הניידים, גלי טאוב אומר, זה איזושהי שכבה סוציולוגית לפני האידיאולוגיה. זו איזושהי שכבה סוציולוגית שמה שמאפיין אותה זה הניידות. מה הכוונה ניידות? לא זה שהם טסים הרבה, כי אני שומע הרבה ביקורות עליו שפשוט מפספסות את הטיעון המרכזי שלו, וחבל, כי הוא כתוב, באמת כתוב היטב, ורק צריך להיעזר בקשב וריכוז. זאת לא אידיאולוגיה, כן? זה שכבה סוציולוגית שהעבודה שלהם, העבודה של אותה שכבה מאפשרת להם לעבוד מכל מיני מקומות בעולם, כן? אם בצורה זמנית ואם בצורה קבועה, זאת אומרת לקחת את הלפטופ ולעבוד בחו"ל ולא לחזור לארץ אפילו, בסדר? אז הדוגמה שהוא נותן זה כמובן אקדמאים, זו הדוגמה המרכזית, כן? אה, פרופסור עם קביעות בעברית, אני אומר, כן, בגדול יכול למצוא עבודה בהרבה מאוד אוניברסיטאות במערב. ואלו הניידים, כן? והנייחים זה שאר העם, העם הפשוט, הרוכל בשוק, המורים, כן? אלו שתלויים במקום ובעיקר, וזו נקודה חשובה, בשפה. שמע, רוב האנשים פה בישראל, גם אם יש להם אנגלית טובה או שפה זרה ברמה טובה, לא בהכרח יכולים עם הרמה הזאת של השפה השנייה לעבוד באותה שפה במקום אחר, ולכן סוציולוגית הם פשוט נייחים, כי הם תלויים במקום הזה ובעתיד שלו. זו הבחנה סוציולוגית ראשונה. ועליה הוא אומר שיותר קל לניידים לאמץ רעיונות אוניברסליים, כן? זאת אומרת, לנטוש את המדינה היהודית, זה לא שאומר שכל הניידים הם פוסט-ציונים או פוסט-יהודים, כן? אבל יש להם נטייה מובנית מתוקף העמדה הסוציולוגית שלהם, יש להם נטייה מובנית לרעיונות אוניברסליים, כן? והוא חושב עכשיו, סוציולוגית אולי זה נכון, אבל הוא עושה פה איזושהי קפיצה שבעיניי היא לא מוצדקת, והוא אומר, לא אכפת להם אם תהיה פה מדינה יהודית או מדינת כל אזרחיה, ואתה יודע מה? הם מעדיפים שתהיה פה מדינת כל אזרחיה. ומה הטיעון שהוא נותן? שוב, אם ניקח את הדוגמה של האקדמיה, שהוא ממש עוסק בה הרבה, הפרופסורים באקדמיה, בעיקר הקולגות שלהם נמצאים בחו"ל, ושהם צריכים להיפגש איתם בכל מיני כנסים וכל מיני ישיבות וועדות, הם צריכים לתת להם דין וחשבון על מה קורה פה בפוליטיקה הישראלית, ולכן הפרופסור הממוצע באוניברסיטה הישראלית ירצה להיות מסוגל לספר לחברים שלו בחו"ל שהוא נלחם בכל מיני תופעות ימניות או לאומניות שקורות בחברה שלו. זה ככה הוא עושה איזושהי פסיכולוגיזציה בשקל בעיניי לנטייה המובנית של האליטה הישראלית לעמדות אוניברסליות מתוקף השיוך הסוציולוגי שלהם, כן? ובוא נחזור רגע לנייחים. ברור שהנייחים שהם ברובם יהודים, ברור שהם נוטים להפך, כן? לא בגלל שהם אנשים, לא בגלל שהם שונאי זרים, בגלל שהם הקימו פה מדינה לאומית, והם רוצים לשמור על ההבחנה בין אזרח לבין לא אזרח. הם רוצים לשמור על התוכן, על הצביון היהודי של המדינה שהם הקימו, כי אין להם מקום אחר. זה המקום, וזה רעיון מאוד ציוני ומאוד נכון. זו המדינה היחידה שבה הם יכולים לחגוג את היהדות שלהם. 100% נכון, כן? כן? ועל זה הוא מלביש הרבה רעיונות ושוב, כמו שאמרת בהתחלה, ברגע שיש איזושהי פרדיגמה, איזושהי יציקה אידיאולוגית, ככה קוראים פשוט את כל המציאות, אז אחרי שהבנת את מה שאמרתי עכשיו,
אתה תשתעמם מרוב הדברים שהוא יגיד, כי זה פשוט חזרה על אותה מנטרה, וככה הוא פשוט מסביר את כל מה שקורה. ככה הוא פשוט מסביר, לא הכל, סליחה, בוא זה, נירגע עם ההתלהבות. ככה הוא פשוט מסביר המון דברים, עוד לפני שהוא התעמק בפרטים של המקרה, ו, והוא פשוט מתייג את האליטה הישראלית כפוסט מודרנית, והוא פשוט בטוח שכל העם איתו רוצים מדינה יהודית, במובן שהוא רואה מדינה יהודית, כי ברור שגם שמאלנים רוצים מדינה יהודית, כן, אבל יש לנו מחלוקת על מה זה יהודית, יש לנו מחלוקת על מה זה דמוקרטית, יש לנו מחלוקת על מה זה ציונות, ופשוט הם בטוחים שרק הפרשנות שלהם ליהדות היא הפרשנות היחידה, רק הפרשנות שלהם לציונות זו הפרשנות היחידה, רק הפרשנות שלהם לדמוקרטיה זו הפרשנות היחידה. והנכונה. והנכונה, כן. אתה יודע, אני אספר לך אנקדוטה בלי שמות. המחקר שלי בדוקטורט איכותני. אני עשיתי על החברה האזרחית, וראיינתי מישהי שהייתה חברת כנסת, ואחרי ראיון של שעה, היא אמרה, בטח אכזבתי אותך, כי התשובות שלי, לא, אתה לא ציפית להם. ואמרתי להם, אני לא באתי עם ציפייה, אני באתי להקשיב לך. וזה ההבדל. במחקר האיכותני אומרים לך, תקשיב, אל תכניס את עצמך, אחר כך תנסה לתת את הפרשניות, למקם, לעשות, אבל קודם להקשיב. נכון. ונראה לי שהשיח, ואני גם מקבל את מה שאתה אומר, גם בימין, גם בשמאל, זה שיח שמתבסס על חוסר הקשבה. אין הקשבה, אין התעניינות. אם גדי טאוב יפתח את הפה, אז יגידו לו, לא, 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 יאללה, בסדר, הבנו אותך. אם אני לא איתו, אם אני איתו, מחיאות כפיים, הכל בסדר. ואותו דבר זה גם בצד השני, לא עולה לי כרגע איזה שם, אבל אנחנו נכנסנו לעידן הלייקים, אנחנו כבר לא מעמיקים, אנחנו לא מקשיבים, אנחנו גם לא עונים אחד לשני. אין פה את הפלוגתא, אין פה את הדיון. הם מדברים על מדינה יהודית, בואו נתווכח. לחלוטין. תמיד היה מקובל ביהדות להתווכח. ולא רק שזה מסוכן, תראה, לא להקשיב לצד השני זה לא רק לא יפה, כי אתה נו באמת, תכבד אותו, כן? תהיה ליברל, תקשיב לצד השני, תהיה בעד חופש הדיבור. אני לא מזלזל בסכנה הזאת, אבל יש סכנה הרבה יותר אה, לדמוקרטיה מחוסר הקשבה. כי על מה מבוססת הדמוקרטיה אם לא על היכולת שלנו לברור דעות, להקשיב לכל מיני דעות, כן? ולבחור את הדעה שלי, ובסוף אני הולך לקלפי עם הפתק של המפלגה שאני בחרתי בה, אחרי שאני חשבתי, אחרי שאני שקלתי כל מיני אפשרויות אחרות. זה כמו ללכת למסעדה, כן? שיש בה תפריט עם מנה אחת. אתה בחרת לאכול את המנה הזאת? ברור שלא, כי יש לך רק מנה אחת. וזה מה שקורה לנו. אם אנחנו לא מקשיבים לצד השני, אנחנו בטוחים שאנחנו צודקים, כן? לא שומעים ביקורת על עצמנו, ואנחנו תמיד הולכים לקלפי עם אותו פתק. כן? אנחנו תמיד הולכים לאותה מסעדה עם התפריט עם המנה האחת הזאת, כן? וזה ממש סיכון לדמוקרטיה, כי אם אתה לא חופשי לבחור את הדעות שלך, לדעות שלך פשוט אין ערך דמוקרטי. אם אתה מצביע על בליינד לשבט שבו גדלת, אז זה לא דמוקרטיה. כן? אתה לא חופשי. למה? כי אם אתה לא חופשי לבחור, הבחירה שלך היא לא דמוקרטית. הדמוקרטיה מבוססת על זה שכל מצביע היה חופשי לבחור את הבחירה שלו בקלפי. וכדי שאני אהיה חופשי לבחור את הבחירה שלי בקלפי, אני צריך מגוון. אני צריך מגוון של דעות. אני צריך שבתפריט, כדי שאני אבחר בצורה חופשית את ארוחת הערב שלי במסעדה, אני צריך שבתפריט יהיו הרבה מנות. אם אני הולך לקלפי, כן, ושם פתק של מפלגה שלא שמעתי ביקורות עליה, לא שמעתי את המצע או את האינטלקטואלים של המפלגות האחרות, הבחירה שלי היא לא חופשית. כי אני פשוט עושה את זה כמו רובוט. וזה סכנה כבר לדמוקרטיה.
לא לחופש הדיבור, לא ליכולת שלי לכבד, כן, ולנהל דיון תרבותי. אני לא מזלזל בדיון תרבותי, זה סופר חשוב. אבל אני אומר שאם אנחנו לא נקשיב לצד השני, אנחנו נהיה פחות חופשיים. וההצבעה שלי בקלפי פשוט לא תהיה דמוקרטית. זה מצג שווא של דמוקרטיה, אבל זה לא דמוקרטיה, וזה זה, הסיכון. זה אפילו יותר מזה, שבעצם לא מתנהל פה באמת שיח. אנחנו רק זה בדיוק מה שאני אומר. בדובי לא לא. אני לא כמוך, אתה לא כמוני, אני לא כמוך, אתה לא כמוני, אני בכוונה כאילו מכל צד, ואין פה איזה שיח אמיתי על תפיסות כלכליות, תפיסות חברתיות. אתה שמעת פעם לאחרונה פודקאסט על סוגיה כלכלית? אני פשוט, זה פשוט לא, זה כבר נושא שלא מדברים עליו. אני ממש, תשמע, בוא רגע נכניס את הביקורת שלנו עכשיו לאיזושהי פרופורציה. אנחנו עכשיו במלחמה, כן, בסדר? אבל, אבל אתה יודע מה, אולי בגלל מלחמה זה דווקא יותר מסוכן. אבל אני לא רואה בפודקאסטים מארח שמאלני ואורח ימני וההפך. זה פשוט כמעט לא קורה. מה קרה לנו אחרי השביעי באוקטובר? הרצף של הימניות, הימין המתון והימין הקיצוני פשוט התחברו ונהיו מקשה אחת. ואותו דבר קרה גם בשמאל. כל השמאל התאחד סביב הרעיונות של שמאל, ובין הגוש, המקשה האחת של השמאל והמקשה האחת של הימין, פשוט יש, כמו שאמרת מקודם, קיר, והם לא מדברים אחד עם השני. ואם יש את הערוץ דמוקרט TV, ויש שם תוכנית משתי אגדות או משהו כזה עם אמילי אמרוסי ויריב אופנהיימר. משהו כמו, התוכנית הזאת נקראת לפי דעתי משתי אגדות, או משהו בסגנון. ואתה רואה, הם פשוט יושבים אחד מול השנייה, יריב אופנהיימר כמובן הוא בא מהשמאל, ואמילי אמרוסי מהימין, והם מדברים חצי שעה כאילו שיחה, אבל הם פשוט לא מדברים באותה שפה. פשוט איבדנו את היכולת באמת להבין את הצד השני. להבין, לא תגיד, אתה יודע מה, להקשיב וזה וזה. אנחנו לא מבינים מה הם אומרים. אנחנו מחכים שהוא יסיים לדבר, ואז אמילי מדברת. אם הוא מחכה שיסיים לדבר, והוא אומר את מה שכבר היה לו בראש להגיד ממילא, בלי קשר למה שהיא אמרה. אני פשוט, כל זה מה מה שאמרתי שנקרא, עכשיו מבוסס, לא, אני רק אגיד למען ההגינות, שכל מה שאמרתי עכשיו מבוסס על פעמיים שצפיתי בהם, כן? אני לא עכשיו איזשהו מחקר עשיתי עליהם, אבל לפי דעתי זה מאוד מייצג, מאוד מייצג, וזה היה לי ממש בולט, כן? כל מי יראה את הפרקים הספציפיים שאני מדבר עליהם עכשיו, זה נורא בולט, נורא בולט. אנחנו איבדנו מרוב אמוציות, מרוב אמוציות וכעס ופחד וחרדות מוצדקות. אנחנו פשוט מפחדים מהצד השני, ואין לנו את הכוח, את הפניות הנפשית, כן? לבוא ובאמת ובכנות להקשיב לו. כי אתה הוא יודע, פשוט, כשאני התחלתי את העבודה שלי כעיתונאי, אז לימדו אותנו לא להכין שאלות מראש. גם אתה שאלת אותי אם יש שאלות מראש, ואני לא מכין. אתה יודע למה לא? לא בגלל שאני לא מכבד אותך או מזלזל, כי אני רוצה להקשיב. אני רוצה שמה שאנחנו מדברים יהיה מתוך הקשבה, לא מתוך זה רגע, מה תכננתי עכשיו? עכשיו אני אשאל אותך את זה. ונדמה לי שהשיח הציבורי הוא שיח של שאלות מוכנות ותשובות מוכנות. אין הפתעות. זאת אומרת, אתה תראה, במקרה ראיתי ראיון של בן כספית ועמית סגל, שניהם לא בדיוק באותה אג'נדה, אבל לא משנה, מראיינים את שר האוצר. הם שואלים, וזה כמו במערכון של הגששים, הם שואלים את אותן שאלות ואלה עונים את אותן תשובות. זה נכון, זה נכון, זה בדיוק הסיפור. אנחנו לא יוצאים מהקופסה שלנו, אנחנו לא מוכנים להקשיב לכלום, כי הוא טועה, אני צודק. הוא לא רק טועה, הוא מהווה איום מיידי וממשי למדינה כמו שאני מכיר אותה. הוא כמובן הצד השני, עובד לשני כן, כן. הצדדים. אז וזו בעיה שאנחנו צריכים, ודרך אגב, וזה גלגל שמזין את עצמו, כי ברגע שאתה לא שומע אותם, אתה מבין? אתה עוד יותר מפחד. כי ברור שפחד מוזן מחוסר
חוסר היכרות, כן? נכון, וחוסר וזה ידע. גלגל שהולך ומתעצם, וזה באמת באמת סכנה לדמוקרטיה. זהו, אז העיקר יש פוקו ישראלי. אם פוקו היה קם מקברו וקורא, אז הוא היה הוא מסתובב וחוזר לקבר באותו לא רגע. יודע על מי מדברים. היה מחליף צד, כן. כן, איך הגעתם אליי? אני למדתי מזה הרבה מהשיחה איתך, כי אני לא הכרתי את זה, ואני בקשר עם הרבה אנשי ימין, ובאמת, וואו, אה, למדתי משהו על איך רותמים בעצם את אה, את האידיאולוגיה לאיזה פילוסופיה, ואתה יודע מה, אני לא ירא שמיים, אתה רואה? ואמר לי פעם מישהו, אני אוהב לעסוק באתיקה, ויש לי חבר טוב, הרב משה הגר מיתיר, מהמכינה, ראש המכינה שם. כן, והוא אמר לי, אם אתה מדבר עם דתיים על אתיקה, תדבר איתם על שמירת הלשון של החפץ חיים. והנה, הספר אצלי. ואתה יודע מה, הייתי מצפה שאתם מדברים על יהודי, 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 תקראו מארון הספרים. אל תקחו רק דבר אחד. אל תגידו את הצניעות. צניעות לא תזיק לאף אחד. אלה צריכים להיות צנועים, ואלה צריכים להיות צנועים, ולא עניות דעתי הקובעת, שזה בעצם אה, סוג של כאילו מאבק כוחות, מאבק מוחות, אבל מאבק על כלום, זה כמו פחמימות ריקות. תאכל לחם לבן, זה אותו דבר. לחלוטין. תראה, יש לנו ממש, אתה דיברת על צניעות ואני מתחבר לזה ב100%. יש לנו פשוט צורך בעידן שאנחנו חיים בו להיות מאוד שיפוטיים ובמיד. אנחנו מיד רוצים לדעת, אנחנו רואים איזושהי תופעה, שומעים איזושהי אמירה, אנחנו מיד רוצים לבקר ולשפוט ולהכניס את הדובר או את האמירה למגירות שאנחנו כבר מכירים. וזה גאווה, זה 100% גאווה ושחצנות והתנשאות. ואני חושב שאנחנו פשוט חייבים ללמוד להשהות שיפוט. זה נקרא בפילוסופיה, אני רגע משהה את השיפוט שלי. לא, לא, אני עדיין לא יודע, פשוט אנחנו פשוט להרגיל את לשוננו להגיד לא יודע. אבל אני לא סתם לא יודע, אני אחקור, אני אלמד, אני אשאל, אני אדבר, אני אזמין אנשים, אני אראיין אותם, אני אשאל אותם, אני אבקר אותם, אני ארד לסוף דעתם, הכל טוב, ואז אני אשפוט. אבל אני ממש מתחבר למה שאמרת על הצניעות ועל הענווה, אנחנו פשוט צריכים ללמוד להשהות שיפוט, כן? ו... ולרדת לסוף דעתו של הצד השני. נכון? לכן גם הקשבנו לגדי, ואני אשמח גם אם הוא ירצה פעם להתראיין. אני ממש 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 מזמין אותך להזמין אותו, כן. כי עם כל הביקורת שיש לי עליו, הוא בן אדם סופר מרתק, והוא פשוט באמת אינטלקטואל, ואם אתה רוצה להבין את הצד השני, תעשה מה שאני עשיתי בספר, אני ממליץ, אתה לא צריך את ההמלצה שלי, אבל אני אומר לכולם, תלכו לדוברים הכי רהוטים שאתם יכולים למצוא, אל תעשו לעצמכם חיים קלים, אתה לא, לא, מבין? זה ברור. הניסיון בעבר, באיזה פאנל שהשתתפנו, לא זכיתי לי ליותר מדי שיתוף פעולה. הייתה אדנות מצידו, אז אמ, אה, באסה, כן, מבין אותך, אתה מבין? זאת אומרת, נאה דורש, 100%. ולא תמיד לא נאה תמיד אפשר, תקיים. נכון, נכון, נכון. יש בשיח האליטרי הזה, יש גם את הזלזול. תראה, ואני יכול להגיד לך שהרבה אנשים שהם נקראים שמרנים, אתה רואה את הזלזול שלו. אני מדבר עם אנשי קהלת והכל, וכשאני מדבר עם מישהו כזה, אני מרגיש שהוא מרגיש מורם מעליי. אני לא מרגיש כלפיו שהוא מתחתיי. אני מנסה לקיים שיח. והתחושה שלי שהם מדברים על אליטות ולא מסתכלים בראי. לחלוטין הציונות הדתית ועוד הרבה דוברים מהשיח השמרני הם לחלוטין אליטות.
הם כן. לחלוטין גבה אליטות. לבבם, גבה לבבם, נכון. והצניעות רחוקה מהם, וזה מהם חבל. והלאה. זה חבל, וכשאני אומר לך, אני עם ניסיון של הרבה שנים בתקשורת, וזה נהיה רק יותר קשה. רק יותר קשה. בעבר אתה היית מדבר עם מישהו מהציונות הדתית, הייתה חביבות, הייתה לבביות, הייתי עם אנשים מאוד דתיים, וזהו, אנחנו כבר באיזה שיח אחר. כן. זהו. אבל לא צריך להתייאש, וממליץ באמת לקרוא את פוקו הישראלי, ואני יכול לומר לך, נוי, שזאת תעוזה מעניינת לקחת ספר כזה ולכתוב אותו, ועוד לקרוא לו בשם הזה. אגב, מי בחר את התמונה? התמונה היא עיצוב של המעצבת של ההוצאה, של רסלינג. הרעיון, לפי דעתי, היה, נראה לי של יצחק בנימיני היה הרעיון. אוקיי. לעשות כזה אנדי וורול כזה של כי על מה הספר? על דימויים. כזה, כל מיני פוקואים כאלה. כן, זה פשוט אני מדהים. ממש אהבתי, ממש הלכתי על זה על ההתחלה, שמעתי את זה ואמרתי, אהבתי, יאללה. זה יפה ממש מאוד, מגניב, כן. ושיהיה בהצלחה, מה אני אגיד לך? תודה רבה, מיכאל. מה אתה חוקר עכשיו? עכשיו בדוקטורט עברתי לנושא אחר לחלוטין, זאת אומרת עדיין היסטוריה של רעיונות, אבל אני הולך תקופה טיפה יותר מוקדמת, לשנות ה-60, אפילו ה-40 וה-50, מנסה לכתוב משהו על נתן רוטנשטרייך. היה הרקטור של האוניברסיטה העברית, אתה ודאי מכיר, פילוסוף במלוא מובן המילה, בעל שיעור קומה, וגם שעסק בעניינים אקטואליים. היה פשוט אינטלקטואל ציבורי, ואני מת על אינטלקטואלים ציבוריים, הם תמיד תמיד מושכים אותי ומסקרנים אז אותי. אני כבר מזמין את השיחה על הדוקטורט. יאללה, תודה רבה לך, נוי נחום, תודה והצלחה. מיכאל, להתראות, בשורות טובות.